עבדנו קשה, חסכנו כסף, העברנו אותו למישהו שיודע לנהל אותו. ומה עכשיו? ערן פסטרנק, פרשן כלכלי במהדורת החדשות של ערוץ 1, 2 וגלי צה"ל, מנכ"ל משותף בבית ההשקעות פסטרנק שוהם, יסביר לנו מה יקרה לכסף שלנו אחרי שהשקענו אותו. שלום ערן, אני שמחה לראיין אותך לאסקימו, הספרייה הבינלאומית לראיונות וידאו עם מומחים. שלום גם לך שרית ושלום לצופים. אז מה קורה לכסף שבעצם אנחנו משקיעים? לאן הוא הולך ולכמה זמן? ובכן, הכסף שאנחנו משקיעים נכנס לשוק ההון, נכנס לבורסה לניירות ערך, לשוק אגרות החוב, לשוק המניות, או במילים פשוטות, מתחיל לעבוד. מטרתו לייצר לנו ערך לאורך זמן. הגישה החשובה ביותר ברגע שאנחנו מתחילים לעבוד היא lunch and forget, שגר ושכח. אל תשכח, אבל תשגר. כלומר, לתת לכסף לעבוד ולהניב את אותן תשואות שאתה מצפה לקבל בטווחים רחוקים יותר. בהקשר הזה חשוב לזכור שהאחריות של המשקיע היא לעשות מה שנקרא benchmarking, מעקב, לראות האם התיק עומד ביעדים. כלומר, אחת לחודש, אחת לרבעון, אחת לחצי שנה, לבחון את התיק, לבחון את הביצועים שהוא הניב עד לאותה תקופה, ולראות באופן יחסי האם הוא עמד בציפיות, מול השוק, שוק האגרות החוב, שוק המניות, המתחרים, על מנת לוודא עם אצבע על הדופק שהכספים מנוהלים באופן הנכון, אבל לתת להם לעבוד, לא לחכות ליום יומיים לראות תוצאות, כי זה לא יקרה. אז באיזשהו מקום עדיף לא לדעת, להירגע ומדי פעם לעשות וידוי. מה קורה? אוקיי, איך משך הזמן שבו אני ארצה להשקיע את הכסף ישפיע להחלטות ההשקעה שלי? ובכן, שרית, חשוב לי להסביר לצופים, הפרמטר הזה הוא קריטי. אני חוזר, הפרמטר הזה הוא קריטי. ומדוע? כי ככל שטווח ההשקעה ארוך יותר, נכון למשקיע לקחת מרכיב סיכון גבוה יותר. ופה אני רוצה לחדד את הסוגיה. כשאנחנו מדברים על סיכון, אנחנו מדברים על תנודתיות של תיק ההשקעות. אם אני משקיע לשנה אחת והשוק הוא תנודתי, אני יכול להיפגע בצורה מאוד קשה. אם אני משקיע לטווח של 10 שנים, התנודתיות פחות ופחות מפריעה לי. מדוע? כי יש לי הרבה זמן לתקן. יש לי עוד הרבה זמן לשבת עם תיק ההשקעות, וכנראה שבממוצע הוא יניב את התשואה הגבוהה ביותר. ולכן טווח ההשקעה הוא פקטור חשוב. מה הם אותם פרמטרים בטווח ההשקעה? טווח ההשקעה הקצר אנחנו מדברים על שנה עד 3 שנים. קצר. בינוני 5 שנים, טווח ההשקעה הארוך זה כבר 10 שנים ומעלה. ולכן ההגדרה הזאת היא מאוד מאוד משמעותית בהיבט של פרופיל ההשקעה. ההשקעות ופרופיל הסיכון, לדוגמה, מעולמנו אנו, קופות הגמל וקרנות ההשתלמות שאנחנו מחזיקים, או קרנות הפנסיה, הן לטווח ארוך מאוד. אם אנחנו בגיל שלנו, 30, 40, מי יותר, מי פחות, מסתכלים לפנסיה, זה עוד 20-30 שנה. כאן בהחלט יש מקום למרכיב מניות גבוה יותר. סביר להניח, אין ודאות בעולם שלנו, לא רק בעולם ההשקעות, אלא בכל העולם, אבל עדיין סביר להניח שנקבל את התשואה הגבוהה ביותר. המודעות הזאת היא חשובה, ושוב אני חוזר למדגיש שרית, לכל משקיע יש תפיסת סיכון שונה. חשוב גם את זה לקחת בחשבון. יופי, תודה רבה ערן פסטרנק על הדברים האלה. תודה רבה גם לך שרית ולצופים, שמחתי להיות איתכם.